רק היום ורק במרתפי אלקטרוניקה. פילטר אקווריום, קיריים חשמליים, נורית חיווי, מפסק פחת, כבל תלת פאזי, טוסטר משולשים, מפצל חשמל משולש, טיימר, גרילר חשמלי, טלפון לחצנים, חרצנים, טוסטר משולשים, פיוזים, דגי חשמל, פיורדים, טוסטר משולשים, פותחן קופסאות חשמלי, משחת שיניים חשמלית, כיסא תאורה, גגון אלקטרוני, מד לחץ פנאומטי, רדיו טייפ, טוסטר משולשים, לחצן מצוקה, מנורת לדים, הכל בהנחות ענק ועד יום שני בלבד, ומיום שלישי ועד שבוע הבא בשעה 2, וב3 ועד סוף השנה. רדיאטור חימום, תנור קוורץ, שעון למסדרון, אינטרקום, מאווררים, שנאים, שעונים מעוררים, בלנדרים, טוסטר משולשים, מגהץ עדים, מאוורר תקרה, וילון חשמלי, טוסטר מקבילים, קולט עדים, תאורת לדים, פותחן חשמלי, עין אלקטרונית, טוסטר מצולעים, שקעים, תקעים, תאים, כיסא חשמלי, חיבור בננה, מחבר 16 פין, סאב וופרים, שלט למיקרוגל, יחידת קירור, כרטיס זיכרון, אנטנה לטרנזיסטור, יציאה אופטית, פתחי עברור, מנורת לבה, כבל קואקסיאלי, ממיר לווייני, טוסטר משולשים, מאוורר עומד, גוף חימום, תנור מקרר, פנס כיס, ארון סף, לוחת ברקים, כינור חשמלי, חוט להט, טוסטר מנסרות, הלוגן, ספוטים, שלט רחוק, נרגילה חשמלית, מכונת קפה, שקעים, תקעים, דימרים, כבל מעריך, כבל מקצר, טוסטר משולשים, טיימר לדוד, מזגן רצפתי, מזגן עילי, מזגן מטפטף, קומקום צהוב, קומקום ירוק, טוסטר מאוינים, רמקול, מפסק, קומפקט דיסק, טיודה, ספק כוח, מפצל, טוסטר מתומנים, בית מנורה, שנאי 9 וולט, פיוז, ציפוי נחושת, פלטת שבת, פלטת מוצש, מנורת שולחן, על פסק, כן פסק, דיסק רק, כבל קומקום, טוסטר חרוטים, טסטר, קלטת ניקוי, מתאם חשמלי, כבל בננה, מהרו. המבצע מסתיים היום ונמשך עד סוף השנה.